מזל טוב עד 120 שנה, שתצליחי בכל מה שתעשי אי פעם, מקווה שאת נהנית בטיול, שאת עושה חיים עם אבא, אני מקנא בך עכשיו. תחזרי מהר, מתגעגע, ומאחל לך רק טוב, גיוס קל והמון המון נשיקות וחיבוקים. מזל טוב לבר. טוב, מה אתה רוצה להגיד לבר? אני רוצה לו מזל טוב. יופי, ומה אתה רוצה להגיד לבר? תהיה לה הפה, הוא טוטו בתודיות טוטי. איזה יופי. בתודיות טוטי על העוקה. איזה יופי. עוד משהו אתם רוצים להגיד לה? לברך אותה? תן! מה? תהיה לנו קוטי עם הבתודיות טוטי, תהיה לה מתנות מצוין. תעשו שלום כולכם לבר. שלום. תגידו לה ביי ביי בר. היי בר, אני עושה למנק שני דברים שלא הייתי עושה אותם. א', מדברת ומצטלמת. שני דברים שלא הכי אהובים עליי, אבל מה לעשות, את נכדתי הבקורה ולמנק אני מוכנה הכל. איתך אני חווה את כל הדברים שבפעם הראשונה, כניסה לגן, לבית ספר, הנה סיימת תיכון ואוטוטו את מתגייסת. אז ברגע זה של יום הולדתך, אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם. בריאות קודם כל, אושר, הצלחה, ואחרי כל אלה גם אושר בעין אם יש צורך. תדעי דבר אחד, שכל העולם לפניי, כל החיים לפניי, הכל פרוס. את רק צריכה להשיג לך מטרה ולטוס לקראתה. ואני בטוחה שתצליחי. ותמיד תזכרי, אם תכווני גבוה גבוה, את תצליחי להגיע לגבהים. טוב. אוהבת אותה, מתגעגעת אלייך, ומקווה שתמשיכי להיות מקור גאווה ושיפות. דניאל וכל המשפחה שלנו רוצים לשמח אותך ליום הולדת שלך, אז הנה דניאל יספר בדיחה. יש 3 חיות, הן רבות. מי החיה הכי חשובה? ואחד הפיל, השני הג'ירפה, השלישי הזבוב. הפיל אומר, אני החיה הכי חשובה בגלל שאני החיה הכי גדולה. הג'ירפה אומרת, אני החיה הכי חשובה בגלל שאני הכי ארוכה. הזבוב אומר, אני החיה הכי חשובה בגלל שכולם מוחאים לי כפיים. מזל טוב. מזל טוב. שלום בר, רצינו לאחל לך המון מזל טוב, וכמובן שנה חדשה וטובה, מתגעגעים, הבנו שאתם מארצות הברית לאוסטרליה, תהני בטיול בין ניו זילנד לאוסטרליה, נשיקות, מתגעגעים. בהצלחה בשנה החדשה, בהצלחה בצבא, בהצלחה בהכל, בהצלחה במיוחד לבנים, ותמצאי לך מהר חבר. בניו זילנד? לא, בארץ. טוב, אז היי בר, מה שלומך? את עכשיו בטיול לפני צבא, ורציתי לאחל לך כמה דברים לא כל כך שגרתיים, שאנשים חושבים עליהם סתמים, אבל לא מאחלים אותם. אז הדבר הראשון, שתמיד תהיה עם חיוך, וזה לא דבר מובן מאליו, כי יש הרבה אנשים שלא מחייכים, כמוני, דוגמה חיה. אז דבר שני זה, שיהיה לך הרבה אושר. ודבר שלישי זה
רגע, צריך עכשיו. שתמיד תישאר לי כמו שאת. ודבר רביעי, נזכרתי עכשיו, זה ש... עשו לנו היום הרצאה על איזה מישהו עם תלמוד מהבית ספר, מהתיכון, עם כיפה, לא יודעת מה, שאמר שצריך להיות יותר רגועים בחיים מהכיוון של התורה. אין לי מושג מה זה אומר, אבל... קיצור, take it easy. כן, מה שהוא אמר. אז take it easy ולהתראות משיר, אריאל, ממני, ויש עוד 4 אחים קטנים בסביבה. 4. שנה טובה. מזל טוב, תגיד מזל טוב לבר. בוא נשיר לה. שנה טובה גם. שנה טובה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. למי שם הולדת? לבר. תגיד מזל טוב. מזל טוב, וגם דש לרוני. מזל טוב. ביי. שלום בר, מזל טוב, עד 120. הרבה אושר, שמחה וכיף, כמו שאת עושה. שנה טובה, חג שמח וכל טוב. לבר המתוקה והנהדרת שלי, מה אוכל לאחל לילדה נפלאה שכמותך? שהחיים יחייכו אלייך, שתמיד תהיי בריאה ומאושרת, שתהיי מוקפת חברים, שתצליחי בכל שרק תרצי. זכרי תמיד שאני כאן לצידך, באש ובמים אלחם למענך. אני מאוד מתגעגעת אלייך ושולחת לך חיבוקים ונשיקות. ועוד הפתעה אחת קטנה. היי בר, המון מזל טוב ליום הולדתך, אושר ואושר, בריאות והצלחה בכל מה שתרצי. את מקסימה, את מדהימה, את יפהפייה ואני מתגעגעת אלייך מאוד מאוד מאוד. אני מקווה שאת עושה חיים ואת נהנית שם בשם כולנו. אל תתגעגעי יותר מדי, תהני מכל רגע, תמצי כל רגע, ובאמת שיהיה רק בריאות ואושר והצלחה בעזרת השם בגיוס ובצבא ובכל מה שתרצי. ועד 1200, מה שנקרא, ככה אני סוגרת את הברכות. אז זהו, אז אוהבת המון נשיקות וחיבוקים, ומקווה שאת מתגעגעת אליי גם. ביי. היי בר, אני מקווה שאת נהנית בטיול ושאת עושה חיים, ושאת גם מתגעגעת אלינו קצת. וחוץ מזה רציתי להגיד לך המון מזל טוב, שיהיה לך המון אושר ובריאות והצלחה גם בצבא ובתפקיד החדש, וגם בהמשך הדרך, שתכירי הרבה חברים חדשים, וכמובן תשמרי על קשר עם החברים הקודמים, ושעד 120, ושתמשיכי להיות מקסימה וחברה טובה, ואני אשמח להמשיך לשמור איתך על קשר גם אחר כך. מזל טוב בר, עד 120, המון אושר, בריאות, והצלחה בכל. תמשיכי ליהנות בטיול, אני מחכה שהזמן יעבור מהר עד שתחזרי, מתגעגע להליכות שלנו, כולם מתגעגעים אלייך. זהו, מזל טוב, כל מה שתרצי. היי בר, מזל טוב, עד 120, המון אושר עימי, הרבה אהבה, הרבה שמחה, תמשיכי להיות כמו שאת, תמיד שמחה, ומאושרת, תמיד חיובית. בהצלחה בצבא, בהצלחה בכלל בחיים, תעשי כיף, תהני כל הזמן. זהו, אוהבת אותך. בר, מזל טוב, קודם כל, יום הולדת 18. אני נורא מתגעגעת, לא ראיתי אותך הרבה זמן. אני מאוד מקווה שאת תשמרי על קשר, ואני מקווה מאוד שאת נהנית שם בניו זילנד, וכאילו תהני מכל רגע, תחווי את כל מה שאת עושה שם, כל מה שאת רואה,
כל האנשים שאת פוגשת. באמת, תנצלי כל דקה שיש לך. גם אני מאמינה שעכשיו שאת תתגייסי עוד מעט, אז באמת, כאילו, תהני כל הזמן, ותשמרי איתי על קשר, בפייסבוק, טלפונים, אפשר. וזהו. טוב בר, אז המון מזל טוב, עד 120. בריאות, אושר, שתצליחי כל מה שתרצי, שכל החלומות שלך יתגשמו, שתמיד נשמור על קשר ככה, ושתהני בצבא, תהני מהתקופה הזאת, שתהני מהיום הולדת, וזהו, מזל טוב. לבר, המון מזל טוב ליום הולדתך, אני מקווה שאת נהנית בטיול, מה זה מתגעגעים אלייך, אנחנו רוצים שתבואי, תהיי פה לג'פניקה שנלך ביחד, ואני מה זה מקווה שאת נהנית באוסטרליה, ניו זילנד, בכל הארצות שאת עם אבא שלך, ויאללה, תבואי כבר, אולי נעשה אנחנו טיול ביחד. היי בר, מלא מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, תהני בניו זילנד, זה נראה ממש יפה שם, ומלא הצלחה בהכל. דברי איתי שתחזרי. זהו.